פטריה אדומה על הראש. עוד מאמין, והוא גם זה שאחראי כאן למעלה על כאבי הראש שלנו, זה ממש פה מעלינו. אקרמן, מה קורה במזכירות? יש בעיות עם הכדורים? יש את הכדור הרשמי של הליגה. במחצית הראשונה שיחקו לא עם הכדור הרשמי של הליגה, ועכשיו עושים שינוי בעצם, אבל אתם יודעים, שחקנים כבר היו רגילים, התחילו לשחק עם כדור כלשהו. אז לכן כאן במזכירות מנסים להחליט מה הכדור הרשמי. הנה הכדור הרשמי, זה הכדור שלא שיחקו איתו, ונראה כדור חדש, והאם זה באמת משפיע על שחקנים? יניב יוכל להגיד לנו. משפיע ועוד איך. משפיע ועוד איך. לא נכנס כרגע לכדור רשמי או לא כדור רשמי. ברגע שאתה מתרגל לשחק עם כדור במהלך משחק, ומחליפים אותו, אני גם רואה שהכדור הזה פחות מנופח, אז יש לזה גם השפעה על זריקה. במפעלים בינלאומיים אתה מתחיל תמיד משחק עם כדור חדש, כדי שלא יהיה את כל נושא ההרגל או ההכנה למשחק, ואז בעצם אתה יוצר שוויון בין שתי הקבוצות. כאן אנחנו לא במשחק בינלאומי, אז הקבוצה הביתית שאלה... היא זאת שמביאה את הכדורים בעצם. כן, הסיפור הזה של הכדורים זה מהלך ארמומי של מכבי ראשון? לא יודע, לא הייתי שותף לכל התהליך, אז אני רק רואה את הסוף ומסביר. אגב, יש גם את עניין סוגיית המשחק השני, באיזה יום יערך המשחק הזה, היה אמור להיערך ביום שני הקרוב, מסיבות שתלויות באולם הביתי של הפועל ראשון לציון, שטענה על איזשהו אירוע שמתקיים שם, זה נדחה ליום שלישי בשעה 15:00, ממה שאנחנו הבנו, שחקני הפועל ראשון לציון קיבלו הסבר מהנהלה שלהם, שאנחנו דרשנו להעביר את המשחק ליום שלישי בצהריים. אז חבר'ה, בואו נשים דברים על השולחן. הנהלת הפועל ראשון כנראה אחראית על הרצון הזה לעבור ולשחק את המשחק השני ביום שלישי, עם או בלי עזרתה של עיריית ראשון לציון. אני באופן אישי חושב שהפועל ראשון לציון מנסה גם להרוויח זמן, מותר לה, מכיוון שהיא סובלת מעומק בפציעות, אבל שלא תספר סיפורים לשחקנים, שתגיד להם שהמשחק השני נדחה ביום בגלל איזשהו אירוע שנערך שם. הגברת מאור לצידו של גלעד. וקדימה רמת השרון בעונה הבאה. וקדימה מחצית שנייה עכשיו. מכבי ראשון תוקפת שמאלה את שערה של הפועל ראשון לציון. בואלן לוביסיץ' שהיה השוער המשפיע יותר מבין שני השוערים במחצית הראשונה. ואתה יודע, אני הזכרתי בשיחה שלנו עם גלעד בניתוח המחצית את העובדה של הפועל ראשון, אין שערים קלים במשחק הזה. כן, גם לא יהיו לה שערים קלים, בגלל ששתי הקבוצות גם מכירות טוב אחד את השני, את השנייה. זה לא משחקים של שערים קלים, לקבוצות עם רמה מאוד מאוד קרובה וזהה. והפועל מטבעה קבוצה שלא רצה, להבדיל כמובן ממכבי שרצה ומארגנת לעצמה הנוכחות קלה בהתקפות מתפרצות, וגם את השער הזה מהפינה של דור גבע. מאוד מצוין, בהתקפה טובה, מאוד מאוד סבלנית של מכבי, פס טוב מאוד של מריאן, ופתיחת זווית פנטסטית של דור גבע, שעושה כאמור עונה באמת באמת משובחת. נראה שהבחור למד המון המון מהקולגה גל אברהם. חייב להגיד לך שבדיוק בעניין הזה של הפינות, שישה שערים מהפינה של מכבי ראשון, שלושה בלבד של הפועל. גם הנתון של שישה הוא יותר מהממוצע. בוטוליה נעצר ברגל השמאלית של יוליאן סטראט. שירה טובה, אבל אני חושב שרוזנטל כן צריך להריץ את החברים, לא לתת להפועל, לא לתת להתמודדות הזאת להיות מוכרעת במשחק איטי יותר. מכבי צריכה שערים, שהם שערים שבאים ממעברים, זה מזין אותה, זה מדרבן אותה, וזה מקל עליה בניצחונות. כמעט שתי דקות בתוך המחצית השנייה כאן במשחק הראשון בסדרת הגמריאד לשנת 2013, עונת 2012-2013 מגיעה אל רגע האמת שלה. ובוטוליה עוצר את החבר הטוב שלו, פיליפ מריאן, השניים שיתפו פעולה בריסטינה ספורט ברומניה, ועכשיו יש הרחקה לשתי דקות של אייל קרן. אולג החליט לפתוח עם נדב רובין עוד פעם בעמדת הפיבוט, לדעתי הוא שוגה במהלך הזה. נדב רובין הוא לא פיבוט טבעי, ובמשחקים כאלה אתה רואה את המשמעות של פיבוט, בטח בהגנות שהן הגנות התקפיות של הפיבוט, בהנחה והוא יודע לעשות תנועה טובה ללא כדור. הוא מסייע כמובן מאוד לקבוצה. מימון יוצא לעבירה על מנת לעצור את ההתקפה הזו של מכבי. הפועל רוצה להרוויח זמן עם שחקן אחד פחות, פולקוביץ', כדור משבעה מטרים.
כדור משבעה מטרים לפיליפ מריאן ממכבי ראשון לציון לאחר העבירה הזו. איתם טל חוצה שם את הגבול. פיליפ מריאן מול לובסיץ'. בקלי קלות, פיליפ מריאן עם עוד אחד לאוסף היום, שער רביעי. שניים מהקף, שניים מהשדה, 16-14, מכבי ראשון פותחת בשליטה את המחצית השנייה. ניר לנגליף עם שיט על בוטוליה, מכבי ויתרון מספרי כמובן. רן צרפתי פתח את החצי הזה, בעצם ממשיך את המחצית הראשונה. צרפתי. הנה מיימון, כבש פעמיים במחצית הראשונה עידן. חממי, יפה מאוד לצרפתי, מיימון. בואי נע כמו שצריך, חממי עזרו כמה, איזה שער של עוז חממי. שער פנטסטי. מאוד מאוד טכני. יד ורגל שווה, אנחנו רואים מה עכשיו. הדור לא קל, אבל מאוד מאוד מדויק. זה נראה כמו תנועה מאוד לא רצונית של הגוף כשאתה זורק לזריקה הזאת. היא יותר קשה לביצוע, כי אתה בעצם בלי רוטציה, בלי סיבוב בגב. אתה זורק עם כוח של היד, עם הצלפה, וזה שוק של זריקה שצריך לעבוד עליה כמובן המון. עוז חממי עם שלושה שערים, כבש פעמיים מהפינה, יש לו גם את השער היפהפה הזה. 16-15 מכבי, הפועל בעוד 40 שניות. תוכל להחזיר את השחקן המורחק שלה. בולקוביץ' מוריד יפה מאוד את הפינה לדור גבע. מכבי מניע את הכדור טוב. כמו שצריך, נאמן פנוי, רוזנטל הולך על זריקה ויש עבירה. רוזנטל צריך לתת לכדור להמשיך לרוץ, לא להתפתות לזריקות שהם עם חצי פאול. גבע בטח, היה פנוי. בטח לגמרי. ובטח שאתה ביתרון מספרי. מריה לרוזנטל, הנה מריה מתחיל ללחוץ את ההגנה של הפועל ומאבד את הכדור הזה. לובסיץ' כמעט התפתה לזרוק כדור ארוך, מיימון אומר לו בגילוי מנהיגות, תן לי כדור. סירה קצת קשה גם של מריאן, אבל אתה מזהה את חוסר תאום בין שניהם, בין מריאן לבין נדב רובין. צרפתי. בולקוביץ' יוצא כל הזמן אל בוטוליה, בחשש שהבחור ייקח זריקות. בוטוליה עולה למעלה, תראה איך הוא זורק למרות העבירה הזו. והוא נדבק שם, נדבק אל תוך השלט, לדעתי הוא חטף שם חתיכת בומבה. שהוא רק נבהל לרגע אחד מהנפילה. שער טוב מאוד. בסופו של דבר הפאול לא היה במהלך הזריקה, אלא לפני. אומר לפולקוביץ' מלא העבירה, אבל למה לפרק? אני אוהב נאמן היה צריך לבוא לעזור גם קצת לפולקוביץ' במקרה. שישה שערים לבויאן בוטוליה. כן, אגב, על העניין של יואב נאמן, אולג בוטנקו כעס מאוד מהספסל. שוויון 16. תזכיר, המחצית הסתמה ב-14-14. מכבי פתחה בשני שערים, עכשיו הפועל מגיבה. רוזנטל. מחטיא את השער, הייתה לו עבירה. יש לו עוד צעד קדימה, הוא מהסס משום מה ללכת לכיוון, עוד צעד קדימה לכיוון השער. הוא מתחיל טוב, בורח למגן ומשום מה לא מצליח. אופיר פספינס כאן באולם, יועד להיות אולי שבראש איגוד ההתעמלות במקומו של רענן ורשביאק. העבודה של רובין מאוד מאוד קשה, הוא לא פיבוט טבעי, וזה מאוד מקשה על ההתקפה של מכבי ראשון, שהיא לא מקבלת עזרה, אם זה בחסימות ואם זה בפינוי של שחקנים, מה שאופר לוזון עושה מצוין ועומר גרה אמור לעשות במקומו. זה לא קורה במכבי ראשון, מקשה עליה. מריאן, איזו הגנה גדולה של מי זה היה שם, יאל קרן. יאל קרן, בלוק טוב. מכבי עם הרמה של יד, היא חייבת לזרוק לשער. נאמן. שופטים נותנים אשראי, הכדור הזה יוצא לובסיץ' ולעמוד. כמה מזל. 8 עצירות לבויאן לובסיץ', 6 דקות במחצית השנייה, עם הפועל עולה ליתרון! שער נהדר! מיד שמאל הנהדרת של עידן מיימון! הקהל של הפועל ראשון חוזר לחיים, כאן בבית מכבי, 17-16. עכשיו מכבי רודפת.
מחליף שם את אמיר אהרון בעמדת הפיבוט עכשיו. מניח שעומר גרה או שהוא פצוע או שקשה לי להבין למה הוא לא על המגרש. בולקוביץ'. וואו. שמע, איזו הגנת פלדה של הפועל ראשון לציון. כן, אבל הייתה שם עבירה לשתי דקות שהשופטים הבליגו עליה, של יותם טל. צריך לבודד את בולקוביץ' מול שחקן על אחד על אחד. המהירות שלו תכריע ברוב המקרים לטובתו. אמוציות, כמה מתח, כמה לחץ יש כאן על כל פינה בפרקט. המחצית השנייה בינתיים, המומנטום הלא רע בכלל של הפועל ראשון נמשך. כשזה התחיל באזור הדקה ה-20 של המחצית הראשונה, הפועל ראשון נראית היום מחוברת, רעבה מאוד. קבוצה שקודם כל רוצה להחזיר את הכבוד האבוד שלה. בינתיים זה עובד. גבע. גיא כהן. מייצר עבירה שעוצרת את מכבי ראשון. פיליפ מריאן. עבודה טובה מאוד בהגנה של הפועל. מאוד מקשה למכבי, וזה שתי דקות החוצה. עכשיו כבר נקרא לשתי דקות. טמטל לא מסוגל, לא יהיה מסוגל גם להתמודד עם פולקוביץ' במהירות שלו. טמטל מורחק בפעם השנייה במשחק. סער חייב להבחין בזה. אין שם מצ'אפ בין יותם טל לפולקוביץ'. עוז חממי, אופציה טובה לדעתי לשמור על פולקוביץ'. רגליים הרבה יותר מהירות משל יותם טל. כן, וגם אולי צריך לפגוש את חממי, את פולקוביץ' במרחק יותר גדול מהשאר. לא לחכות לו באזור ה-7 מטר, כי ברגע שהוא עובר אותך זה כבר שם. קהל הצהוב רוצה לראות שוויון. אנחנו ב-17-16 לאורחים. הפועל ראשון שתארח את המשחק השני בסדרה ביום שלישי הקרוב, ערב חג השבועות, בשעה 3 אחר הצהריים, לא רחוק מכאן, משהו כמו 500 מטר קו אווירי, אולי 600 באולם השלם. לנגלי נותן לפולקוביץ' שלוקח זריקה. הכדור הזה יהיה עוד מורחק לשתי דקות? לא. הייתה שם התנגשות של שני שחקני מכבי, רון בן דן היה קרוב, השופט. היה שם מרפק של יעל קרן לפנים של אייל אנגליק, לא היה שם שום יפנה. חילוף שוערים, יש כדור משבעה מטרים של פיליפ מריאן, ייכנס ניב פישלוביץ'. שני שחקנים של הפועל, עוד שחקן אחד הורחק לדעתי זה אייל קרן, ואם זה אייל קרן זאת הפעם השנייה שלו. אייל קרן הורחק פעמיים, יותם טל הורחק פעמיים, בכל אחד מהם נותרה עוד הרחקה אחת. פיליפ מריאן כבש פעמיים מקו שבעת המטרים. כובש בפעם השלישית, יש לו 5 שערים. חשוב למכבי מאוד שהוא יישאר בתוך הזון של המשחק, מריאן. 3 שערים מהקו לפיליפ מריאן, עוד 2 מהשדה, שוויון 17. כן, אבל איכשהו... מכבי ביתרון של שני שחקנים עכשיו. כן, זה אמור להיות משמעותי. השאלה, כמה נזק הפועל תצליח לצמצם בעקבות החיסרון המספרי המשמעותי הזה? ומה שגיא כהן עושה, הוא בעצם מנסה למשוך פאול ולהעביר את השעון, כמו שצריך. המשחק הזה מתחמם. כן. תמיד היה. מדמם על הספסל, נפגע בסנטר. אקרמן יכול לספר לנו? כן, נפגע מהסנטר, גם קצת יורד לו דם, החולצה שלו קצת מדממת, אבל עכשיו מקבל את הטיפול כדי גם לעצור את הדם, גם לחבוש את ה... האזור הזה לא נעים, הוא גם מוציא כמה קללות על החבר'ה שעשו לו את זה. אבל הוא שחקן כדוריד, הוא צריך ללמוד לחיות עם הדברים האלה, והוא יודע לחיות עם הפציעות הללו.
הזמן מתקצר כאן, עוד 40 שניות עד שהפועל תשוב לחמישה שחקנים. פיליפ מריאן, נילן סטרט עוצר את בוטוליה. ההזדמנות של מכבי לעלות ליתרון, זה מגיע פיליפ מריאן. שער טוב של מכבי ראשון במעבר. רוזנטל עושה מסירה טובה למריאן בתזמון טוב. מריאן עם שער טוב, בהחלט מחזיר אותו חזרה לתוך המשחק. הדינמיקה של המשחק הייתה כזאת שמריאן קצת נעלם בחלק ההתקפי, אבל הנה הוא חוזר חזרה ומכבי זקוקה לשערים שלו. דיברת על לצמצם נזקים, נדמה לי שבסך הכל הפועל ראשון יצאה מהחטא שני השחקנים בשן ועין. מימון. עכשיו היא עוד יכולה לקבוע שוויון, שחקן אחד חזר. מיד ישוב גם המורחק השני. עכשיו הפועל ראשון עם שישה שחקני שדה. אני רואה את חממי תופס את העמדה שלו, עולה כחילוף התקפי. היד של השופטים מונפת לפסיבי של הפועל. הכנסת כדור טובה, אין שריקה, לא לכניסה מיותרת לרחבה של רוזנטל, ואף לא לעבירה. עכשיו רוזנטל, מכבי ראשון רצה, רוזנטל! מאבד כדור. עבירת תוקף. אתה ראית עבירת תוקף? של רוזנטל? בוא נראה. שים לב. וזה מה שקרה במהלך אחד קודם לכן, יש שם צהוב לספסל של הפועל ראשון, לשר פרנקל. אבל זה לא, אני לא מבין למה לעצור מתפרצת להפועל ראשון. למכבי ראשון, סליחה. צהוב לשר פרנקל, המאמן של הפועל ראשון לציון, אחרי כמה מילים שהוא אומר לשופטים, הוא חשב שהייתה עבירה על דן מירקוס, שופטים אחרת. הגיע את זה בחיוך, שר פרנקל, 9:46 מתחילת המחצית השנייה. מכבי ביתרון שער אחד. כדור של הפועל ראשון. אפשר לתת צהוב גם אחרי שהמתפרצת נגמרת, לכאן או לכאן, זה לא משנה. צרפתי זה שמנהל את המשחק של הפועל ראשון לציון מאז שגררה ירד על הספסל. גבע יוצא טוב, איזה כדור של עידן מימון, אסיסט יפהפה לצרפתי. עוד לא ספר את צרפתי והוא עשה חיתוך טוב לקו וקיבל גם כדור מצוין. פולקו ומריאן שם נרדם ולא ספרו טוב את השחקנים, משהו בתקשורת היה לקוי. שער ראשון של רן צרפתי במשחק, אסיסט פנטסטי של עידן מימון, אם אני לא טועה אסיסט שני. אבל שאיגוד הכדוריד לא מספק סטטיסטיקה רשמית למשחקים הללו או בכלל לכל אורך העונה הזו, הגיע הזמן שיעשו את זה באיגוד הכדוריד. אתה לא חושב שזה ראוי, יוני? חלוטין. חלוטין. היום אנחנו רואים לא רק בכדוריד, אבל גם בכדוריד ברמות העולמיות. משחק כל הזמן מייצר סטטיסטיקות, זה תמיד מעניין. מוסיף עוד שכל. כן, זה גם מספק צרכים של מאמנים, אתה יודע, צרכים מקצועיים. לא, זה הם עושים. שעושים בנתונים היום. זה הם עושים. תמיד יש את העוזר מאמן או העוזר השני שאחראי על הנושא הזה. וזה אונליין, מה שנקרא, בשוטף. אתה בראשון, בשוויון 18. קיבלת 11 דקות מלאות של כדוריד בתוך המחצית השנייה. כאן במשחק הפתיחה של סדרת הגמר בליגת ווינר לעונת 2012-2013 עם קלאסיקו נוסף. העבירה. הגנה של הפועל גורמת למכבי להיראות קצת מסורבלת בחלק ההתקפי. המון נפילות של שחקנים, שחקנים לא זזים בלי כדור ואין יותר מדי יצירתיות בחלק ההתקפי של מכבי ראשון. אריאל רוזנטל צריך להוריד עוד פיבוט וללכת קצת על מספרי 2. הוא הולך בעיקר באזור הבשר, של, באזור המסה הקריטית של הפועל ושם קשה באמצע, קשה. אולי להחליף מקומות עם מריאן ולשחק בעמדה מספר 2 במקשר. נותן לו שטח לעבוד, תוקף. עבירת תוקף של פולקוביץ' הפעם הייתה עבירה. בואן לוביסיץ' עם 9 עצירות עד כה, ראינו שהוא דופק חיוך אחרי שנשריקה שם. כן, אבל עבירה, איזו חטיפה של דור גבע המתפרצת והגול. כן, אבל יותם טל, שכמובן שחט את התוקף, עשה חילוף הגנה התקפה ובעצם השאיר את הפועל במתפרצת בלי שחקן. גיא כהן קצת משתולל. עשה לגנוב את השמן בלי שאף אחד יראה.
רואה, הפועל עלתה למעבר הזה בלי אותם טל שעשה חילוף שגוי לדעתי. אמור להצטרף להפועל בוטוליה, לא היה למי למסור פשוט. 19 למכבי ראשון, 18 להפועל ראשון. מימון מכניס כדור נפלא לחממי וסטרט עוצר. כדור לא קל, אבל זה גולים שחממי חייב לעשות. מכבי ראשון יכולה לחזור ולהוביל במשחק הזה ביתרון שני שערים. פיליפ מריאן, איזה גול חכם למריאן, יש לו שביעייה במשחק. זה הקצב שמכבי צריכה לייצר, להיות כל הזמן התקפית לכיוון הפועל, ולא לרדת לקצב שהפועל רוצה להכתיב. הייתה שם עבירה של דור גבע, עוצר מצב מעניין של גיא כהן מהפינה. בין הרגליים של ליבסיץ' פוגע פיליפ מריאן עם מהלך התקפי ערמומי במיוחד. בירנבאום עוד מעט ייכנס במכבי ראשון. גם דניאל פרידמן. שתי דקות, צריך להיות פאול לשתי דקות. צרפתי. דור גבע לא מקבל האנשה על הפאול הזה שהוא עשה. זה פאול של שתי דקות, אם זה לא פאול של שתי דקות, אז מה זה פאול לשתי דקות? מכבי שדרגה שוב את משחק ההגנה שלה. איזה גול של בוטוליה ואיזה אסיסט. הפועל עם שער מצוין שככה, אתה יודע, על ברקע הפסיבי. משחק מאוד מאוד טוב של הפועל בחלק ההתקפי בחלק הזה. יש כאן הרחקה לשתי דקות של אייל קרן, זו הפעם האחרונה שלו, הוא כבר הורחק פעמיים. הוא מסיים את המשחק. מסיים את המשחק אחרת אם הוא מורחק שלוש פעמים. זאת ההרחקה השלישית שלו לדעתי. כן, הנה האדום נשלף לאייל קרן. זו ההרחקה השלישית שלו, והפועל ראשון נפרדת מאייל קרן במשחק הזה. פחות גוף בהגנה. ראית מה הסיבה להרחקה הזו? הצלחת להבין? אני חושב שיותם טל היה יותר מעורב שם, אבל זה כבר היסטוריה. ויותם טל זה ששאל על מה? על מה הרחיקו את קרן? עוד 16 דקות של כדוריד, 20-19 למכבי. הפועל ראשון שוב עם שחקן פחות. נאמן, רוזנטל, פרידמן שנכנס. רוזנטל מנסה להשתחרר. ברדק, ברדק בתקופה של הפועל, של מכבי. לא מצליחים לייצר, אף שחקן לא עושה תנועה בלי כדור, ומקשים מאוד מאוד על רוזנטל לנהל את המשחק. גם דניאל פרידמן, גם יואב נאמן, כל שחקן שהיה על המגרש עכשיו פשוט עמד, וחיכה שמישהו יעשה בשבילו את העבודה. איזו אווירה מדהימה ואיזה משחק צמוד. 20-19 מכבי, כמעט אמצע הדרך במחצית השנייה. יש עוד 55 שניות עד שהפועל תחזור כאן למערך שחקני שדה מלא. חממי מנסה להשתחרר מההגנה הטובה של פרידמן. מכבי בהגנה יותר פסיבית של 6-0. גם מימון מחכה שהכדור יגיע אליו. בוטוליה מזעזע את השער של סטאט, אבל זה לא מספיק. מריאן, עכשיו המתפרצת של רוזנטל, והכדור שלו במשקוף, אבל הכדור יישאר כדור צהוב. פסק זמן של אולג בוטנקו. אני חושב שזה הרגע הנכון, זה התזמון הנכון. לסדר קצת את מה שחסר במשחק ההתקפה של מכבי ראשון לציון. ההגנה כרגיל מקשה מאוד על הפועל. אנחנו נאזין לפסק הזמן של אולג בוטנקו. כן, חילוף של דור, דור מנוחה. ארי, חילוף של אנגלית. חבר'ה, יתרון, אמיר, דבר מה אנחנו עושים. עכשיו, יואב, אם אתה יכול, תעשה חילוף על התקפה. תן לעשות. אה? תן לעשות. רובין, אתה שתיים! הלו, קיירה, קיירה בינתיים. קיירה שתיים. אמיר, אתה עושה עם יום אם אתה יכול. אוקיי. בסדר? ואז אמיר, אתה באחד. סך, חבר'ה, מסודר. יאללה, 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 יאללה.
נזמין לכם לבחור את השחקן ההוגן, אס-אמס עם המילה שחקן ואת 85511, אחד מכם או אחת מכם יוכל לזכות בפרס. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. בחסות נדלן נדלן, הדרך שלך להצלחה. חמש עשרה דקות, 28 שניות מפתיחתה של המחצית השנייה, 20:19 למכבי ראשון. נשמע מה היה בפסק הזמן של הפועל ראשון, אסף. אסף רגע בינתיים מרוצה ממה שהוא רואה מהשחקנים שלו, מבקש מההגנה יותר לצמצם לכיוון המרכז, כי הוא רואה ששם רוב הזריקות של מכבי ראשון, האמת, ובהתקפה לרוץ, היא לא מספיק מתפרצות הם עושים. פועל ראשון מרוויחה כדור, נתנה לבוטוליה. מיימון. שוב בוטוליה. מיימון מגיע מאחור. לא ממהר עם הזריקות, יש לו כל כך הרבה ניסיון, סבלנות, הוא רוצה שחילופי הגנה התקפה יתבצעו. יש עוד 14 דקות, והפועל מפגרת בשער אחד בסך הכל. זה יכול להיות הרבה יותר גרוע. עכשיו כולם שימו את מכבי הפייבוריטית הברורה מאוד בסדרה הזו. צרפתי מרכז את המשחק. אגב, גררה נותר עדיין על הספסל, יניב. כן, כי צרפתי בסך הכל מנהל את המשחק טוב להפועל. היא בתמונה, אין צורך להחליף חזרה את גררה. לא בשלב הזה לפחות. עדות כדור מיותר של בוטוליה. ואמיר אהרון ישלח קדימה, הוא מהיר, והוא יודע מה עושים, והוא גם כובש את השער הזה. אמיר אהרון עם שער שלישי. 21, 19 צור. מיימון לצרפתי. הפועל לא מצליחה לייצר שערים קלים. בוטוליה מגיע מאחור טוב מאוד לחממי. וחממי שוב לא מצליח להכניע את יוליאן סטרט המצוין. יצירה טובה מאוד של סטרט. לנגלי, האם זה המומנטום של מכבי ראשון? ועודך, פיליפ מאיר, 22-19. וזה היתרון הגבוה ביותר של הצהובים. והביטחון חזר לו בגלל שערים קודמים, והוא בחר פה זריקה לא קלה. אבל הוא בא בהרצה טובה ופשוט מצא את הפינה הרחוקה טוב. הוא הופך להיות השחקן הכי טוב היום במכבי ראשון, בלי ספק. טיים אאוט של סאר פרנקל, נשמע אותו. It's happened! היי! 3-0! או! 3-0! In one enough feeling! Okay, we can back in 1.5 minutes. Just to be responsibility. Do not pass to pivot if you don't have them 100% chance. Okay? אתה חוזר. גם את הפיבוט שני, אבל תביא את המצבים, תלך חזק בכוח כמו שצריך. יורדים למטה, לא לקבל מתפרצות, חבר'ה. לאט לאט לחזור. חצי דקה וחוזרים, קדימה. זה יכול להיות רגע המשבר של הפועל, היא נמצאת בפיגור הגבוה ביותר שלה במשחק הזה. נזכיר שהיא רצה אחרי מכבי שהובילה בשני שערים בשלב מוקדם של המשחק, עד שידע למחוק את הפער הזה. כן, זה... רואים פה בשער, זה קודם כל תנועה טובה מאוד ללא כדור של מריאן. תקופה של מני טיים עכשיו, בהפועל ראשון ובמכבי ראשון. מכבי נכנסת לכמעט 10 דקות האחרונות במצב יותר טוב. עם יותר אופציות. אקרמן מכבי. אחרי ששמענו בפסק הזמן הקודם את אולג בוטנקו, הפעם זה היה התור של הקפטן יואב נאמן, שאומר, זו התקפת מומנטום, אם נצליח לעצור את הפועל ראשון ולתת שם בצד השני, אנחנו ב-1-0 בסדרה. תודה רבה. סגירה טובה בהגנה של חן בירנבאום. הוא זה שפוקח עין על הגב של גיא כהן ועידן מיימון. ויש אחר כך לשתי דקות של בירנבאום. בצדק. אני לא ראיתי מה קרה שם, אני ראיתי. הייתי ממוקד במקום אחר. אני ראיתי. כן, ראינו עכשיו את בירנבאום בתפיסה הזו מאחורה. פשוט היה צריך לעשות צעד אחד, לא להיאבק בו עם הידיים. לעשות צעד אחד ולעבור אותו, זה מספיק. לפעמים יש לשחקנים מין רצון לקצר את התהליך.
שתי דקות, וזה אומר שבירנבאום בחוץ, שחקן אחד פחות של מכבי ראשון. בדקתיים הבאות, גיא כהן, סטראט פנטסטי, אבל יש כדור משבעה מטרים. הייתה שם כניסה אסורה לדעתי של אנגליב. שוקים על הדברים האלה. זה... מסתפר שכן. הוא זרק ללא הפרעה. מאוד מאוד תמוע. אז רגע, מי רוחק בסופו של דבר? זה לא לנגלי. לא, אף אחד לא רוחק. אוי. כדור משבעה מטר. הזדמנות של הפועל ראשון. כמה לחץ יש על הרשקוביץ, אבל טל הרשקוביץ כובש מהקו. שער שלישי במשחק, יש לו ארבעה שערים בסך הכל. 22-20. המשחק הזה נשאר במרחק נגיעה, ממש טאץ' בין הפועל למכבי שממשיכה להוביל. גירה, בולקוביץ', שמירה על פיליפ מריאן, הנה לנגליב, ידוע בצעדיו המהירים. גידי שירי שמע על זה בכמה הזדמנויות, הוא דואג ללוות את לנגליב. הכדור למריאן, מנסה לפרוץ פנימה. השופטים שוב עוצרים את הזמן, שמה המשחק הזה זוחל. יישאר כדור של מכבי, ראשון לציון, אולג בוטנקו מתוח. סאו פרנקל גם כן, אבל אני חושב שבסך הכל המשחק הזה אולי מביא כאן את סיפורה של הסדרה הזו, זה הולך להיות צמוד. כולם מחכים שיסיימו לנגב את המשטח, ששחקן כאן לא ייפצע בטעות. יש לנו עוד קצת פחות מ-11 דקות עד לסיום המשחק. 22-20, למכבי ראשון. לנגלי, לבולקוביץ', מהיר. הזריקה שלו בחוץ ויש שם עבירה על פבול פולקוביץ'. אנגליב. זכירה טובה של שירי. אותם טל נזהר שלא לעשות עבירה, הוא כבר רוחק פעמיים לשתי דקות. ועכשיו הפועל יוצאת קדימה, יכולה להקטין את הפער לשער אחד בלבד. בוטוליה מהיר, יפה מאוד אל הפינה, צ'ודונובסקי! 22-21, הפועל חזרה. שער מצוין, פס טוב מאוד של בוטוליה ותזמון טוב. פתיחת זווית פנטסטית של צ'ודונובסקי. וסוף סוף שער בפינה להפועל. מכבי, כן. מכבי מאוד מאוד מתקשה בהתקפה המתוכננת. נעלמה היצירתיות לאנגלי, וזה הזמן לקחת את המושכות לידיים, מה שנקרא, ולהעלות את רף היצירתיות. משחק עם יותר שכל, חסר למכבי. הדרבי הזה בתוך 10 הדקות האחרונות שלו. וואו. טיל אדיר לחיבורים של פולקוביץ', שמאלית מדהימה שלו. פולקוביץ' עם 4 שערים, הפועל רוצה עכשיו שער. זהו מימון. מימון מחכה. הגנה טובה. סטלמן יוצא כל הזמן אל בוטוליה. למסור למיימון. למסור למיימון. מיימון היה הגיע טוב מאוד בתנועה בלי כדור. סטלמן, מספר 24 במכבי ראשון, בעמדת הקדמי. עושה גם בעמדת הפינה. בחלק ההתקפי. בחילוף שמבצע סאו פרנקל בעמדת המרכז במקומו של ערן צרפתי. איבוד כדור של מיימון. קצר בתיאום בינו ובין גיא כהן. עיבוד כדור שעלול להכניס את הפועל לצרה. שלושה שערים, פחות מ-9 דקות לסיום, זה מתחיל לראות עסק רציני. כן, החולצה של
אמיר לנגלי ומלאה בדם מהטפטוף, טפטוף הדם מהפציעה בסנטר. כי השופטים ביקשו ממנו להחליף את החולצה וגם לעצור את הדימום, הוא לא יכול להמשיך לשחק כך. והוא ישים אלבש עליו את החולצה מספר 2, בימים כתיקונם חולצתו של אופר לוזון הפצוע. מכבי מחמיצה כאן הזדמנות, לוביסיץ' פשוט מצוין בשער, והכדור הזה בעמוד, כדור משבעה מטרים להפועל ראשון לציון. על הרשקוביץ שוב ייקח כדור מול הפעם אל דר שיקלושי. להזדמנות בלתי חוזרת להפועל ראשון להישאר בתמונת המשחק, למרות שהמשחק הזה צמוד. אם מכבי תברח כאן לשלושה שערים או מעבר לכך בשלב כזה של המשחק, זה עלול להיות בעייתי. איזו עצירה של שיקלושי! ההימור הזה השתלם למכבי ראשון. חלוטין, ופחות הימור, אתה יודע, זה ממש אסטרטגיית משחק, אני לא חושב שזה הימור. עצירה טובה, טל הרשקוביץ היה מאוד נמהר בזריקה, לדעתי החילוף הזה גם הגביר בו את החשש. עצירה מעולה של שיקלושי. אתה יודע, הפער בין שער אחד לשלושה שערים הוא כל כך ניכר. התקפת מפתח עכשיו של מכבי ראשון. עצירה טובה של לוביסיץ', יש שם מפגש עם הפרח של לוביסיץ', ולדעתי הראש של פולקוביץ'. לוביסיץ' עם 11 עצירות, הוא כך בשקט בשקט עוצר את הכמות הרגילה שלו, אבל הוא חטף כאן חתיכת זבנג. זה משחק טוב, אמרנו עוד פעם, הוא לא מגיב, שומר על הקצר שלו, על הפינה שהוא בעצם אמור להיות בה. עושה עצירה טובה. לאט יותר משבע דקות, גררה, עוד איבוד כדור של הפועל ראשון, מה קורה לאדומים? לנגלי משאיר את בוטוליה מאחור, הפועל עכשיו עם חור בהגנה, זה הולך לאמיר אהרון, יש שם שריקה, אני לא מבין על מה. אתה הבנת על מה הייתה השריקה? היה שם פאול של טל הרשקוביץ. כן. ראינו את העבירה הזו של טל הרשקוביץ. עומדים על התשע. 6:45 לסיום. 23-21 מכבי. התקפה חשובה מאוד של מכבי. ראשון לציון. לנגלי הביא מסיפה 2 על גבו. לפיית המשחק שלו, חולצת המשחק עם הספרה 6 ספוגה בדם. שוב חפשו לו אגב את הסנטר. חילופי הגנה התקפה, נכנס יותם טל בהפועל ראשון, חוזר אל הספסל דן מירקוס שייכנס בהתקפה הבאה. סטלמן. שתי הקבוצות מתקשות בהגנה 6-0, גם מכבי, גם הפועל. מאוד מתקשות לייצר זריקה מרחוק. היד מונפת, מכבי חייבת זריקה לשער. מי ייקח אותה? לנגלי! זה יכול להיות שער של ניצחון! שער ראשון לאמיר לנגלי. עונה שנייה שלו במכבי לאחר 3 עונות בהפועל ראשון, ואיתה הוא לא הצליח לזכות בתואר האליפות. 24-21. הפועל מרווחת את משחק ההתקפה שלה. בוטוליה, זה יכול להשתלם, יש כדור משבעה מטרים. מכבי פספסה שם את הפאול, לפחות מבחינתה. בוטוליה, שבהחלט עושה היום משחק טוב מאוד, סוחט עוד 7 מטר. זרוק את הכדור הזה רן צרפתי לאחר שטל הרשקוביץ כבר נעצר על ידי דר שיקלושי. גואן בוטולי יצר פעמיים בידי יוליאן סטראט. שיקלושי נכנע הפעם לרן צרפתי. הפועל ממהרת, שימו לב לשעון.
מעט יותר מחמש דקות, חמש דקות עשרים לסיום, 24-22 מכבי. המשחק השלישי ביום שלישי הקרוב, בשעה 3, אנחנו נהיה עם השידור הישיר כאן בערוץ הספורט. דור גבע. עבירה של גידי שירי והוא בחוץ לשתי דקות, הלך על היד של דור גבע. אנחנו גם בתוך חמש הדקות האחרונות. גבע גם המשיך טוב לכיוון השער, שימו לב, הוא זיהה אחור. הלך לכיוון שלו, לא גילה מה למשחק פה פנדל או שיש פנדל? הדור של פליפ מריה. מה פנדל, סיבה. אוקיי. לובסיץ'. לא החליף השוער במשחק הזה, פיש נכנס לדעתי לזריקה אחת. לובסיץ' מול פיליפ מריאן, מריאן קבע שלושה שערים במכת שבע במשחק הזה. יש לו גם שער רביעי, ובסך הכל תשעה שערים במשחק. השחקן הכי טוב היום במכבי ראשון, באופן בולט, גם בהגנה הוא עושה עבודה מעולה, וגם כן בהתקפה. בהחלט מנהיג את מכבי היום, כרגיל. 4.5 דקות יניב לסיום, זה תלוי מעכשיו במכבי. כן, זה תלוי במכבי. הרשקוביץ, בוטוליה, מיימון, יפה מאוד בגררה, ושוב סטראט לוקח, אבל נפצע שם גררה, יש שם מפגש בינו לבין פולקוביץ'. אני מקרה לגררה במהלך הזה, כדי שהוא נחפת בראש. הוא דחף, פולקוביץ' דחף את גררה בשלב הזה, שזה מסוכן בפני עצמו. ולא יודע, הוא המשיך לתיאטרון אחר. כאילו הוא נפל, אני צריך לראות את זה עוד פעם. אבל הפאול היה על יובל גררה, שמעבר לפנדל גם צריך להיות פה שתי דקות, בלי ספק. אגב, לא משריקה הרחקה, אולי הרחקה תשרת במהלך הבא. בוא נראה שוב זה בא, בוא נראה את זה מכאן. תשמע, עבירה מופרעת לחלוטין. אבל זה שהוא, והוא שוכב במקביל אליו, ככה שאני לא, ואת זה לא ראיתי למה הוא נפצע. יותר מדי, אבל... כן, יש הרחקה לשתי דקות, ובצדק. כן. יותר מדי, אבל היום... תשמע, אני לא יודע אם זה קשור, אבל אחד מאנשי המזכירות, יש כאן מפקחים ליד כל ספסל, אחד מהם ניצב מאחוריי. והתבונן כאן בעניין במה שנעשה בזמן שאנחנו משדרים את הריפליי. יורם פרץ מתקרב אלינו בשיחה ככה, אתה יודע, מה שנקרא שפת גוף ביניהם, ומיד פרץ בדיבור ישיר עם השופטים. אם זאת הדינמיקה, אז זה אומר שהם משתמשים בטלוויזיה, זה מה שאתה אומר. כן, כך זה נראה, אתה יודע, אני יכול רק להעיד ממה שאני רואה, אני לא חותם על זה. אבל שער שני של ערן צרפתי, וזה כאן מקרב את הפועל מרחק שני שערים. אתה יודע מה, עדיין הדרבי הזה פתוח. לחלוטין, לחלוטין. יש משחק, אל תמהר לסגור אותו. הוא חזק בפנים. אני עוד לא סגרתי כלום, אמרתי שמכבי בשליטה בשלב הזה. פיליפ מריאן, לנגליב, ליואב נאמן. נאמן בזריקה, הצירה הטובה של לובסיץ'. בהחלט. נמצא במקום. לובסיץ' עם 12 עצירות. 12 עצירות וכדורים טובים. עמד על הקצר באזור שהוא צריך להיות. הנה גררה. נזהר שלא למהר יותר על המידה. הכדור למיימון, בוטוליה מכניס כדור. זה הולך לגררה. הפינה פנויה. וצ'ודובסקי שם כאן הפרש של שער אחד בלבד. 25-24. עדיין מכבי. אבל הפועל ממהרת. התקפה מצוינת. פס בסוף טוב מאוד של גררה. ומשאיר את צ'ודונובסקי בזווית. באמת קשה להחמיץ ממנה. לנליב, עובר את מיימון. יש עבירה. חילופי הגנה התקפה בהפועל. הפועל כבר במספר מלא. הוא מחזר שירי שם מהרחקה. הפועל עכשיו עם שישה שחקני שדה. הכדור הזה יישאר של מכבי. מריה. מכבי צריכה להניע כדור גם כשהיא בשחקן פחות. ולחפש עוד פאול ועוד פאול, אבל מעבודה קבוצתית שיטה טובה.
הזדמנות עכשיו בלתי חוזרת לשוויון של הפועל ראשון לציון בוטוליה. הפועל כבר איבדה כמה כדורים, מיימון! וסטרט לוקח את זה! מי לוקח כדור? בוטוליה! הפועל עם מיימון! שוויון 25! איזה משחק הקרבה של בוטוליה! עידה מצוינת של בוטוליה, ומיימון אחרי זריקה לא טובה שלו ולא בזמן. קיבל הזדמנות פנטסטית להשוות את התוצאה הזאת. שתי דקות ועוד שתי שניות לסיום. תזכרו שחמש דקות לסיום, מכבי עוד הובילה בשלושה שערים, ואני כמעט הכתרתי אותה. הפועל נוגסת ביתרון של מכבי, ובסופו של דבר בצדק, עם עבודת הגנה טובה, עבודת התקפה לא טובה של מכבי ראשון, מאוד מסורבלת. זה עולה לה ביוקר. תשמע, ראינו חטיפת כדור אדירה של בויאן בוטוליה. הייתי בקלאב בעיקר מפרגן על הירידה להגנה. כן. בוטוליה עושה משחק מעולה. מכבי ראשון רוצה שוב לתפוס את המשחק הזה בגרון, בצוואר. לנגלי עובר דרך המקום הכי צפוף על המגרש, היכן שיותם טל נמצא. פולקוביץ'. זהו לנגלי. מריאן. זורק זריקה קשה ורשל שירי. תשעים שניות לסיום. מי מנצחת את הדרבי הראשון של סדרת הגמר? הפועל סופגת את השער הזה, פולקוביץ', הכדור של גרה הולך פנימה, 26-25. משחק מתחמם? לא כל כך. הפועל רוצה שוויון. או, מה זו העבירה הזו של אמיר אהרון? אסמי זה כבר, אתה יודע מה? זה פשוט נמאס. מביא את אמיר אהרון בחוץ, בפעם הראשונה. תמיד מביא את החלק הזה למשחק, שהוא כל כך מיותר. אבל לפחות הוא עקבי, תודה. כן, לצערנו. אני מתקשה לקבל את זה בהומור, אני אומר לך את האמת. לא, אתה יודע, זה חלק מהעניין, אבל זה חוזר על עצמו. זה נפתח בשנייה הראשונה של המשחק, אני רוצה להזכיר לך. זורק את האיכות של המשחק לגובה אפס. פשוט גובה אפס. דקה אחרונה, יתרון המספרי של הפועל ראשון. גררה, מי לוקח אחריות בזריקה? בוטוליה! שוויון 26! איזה גול נפלא לבויאן! הפועל צריכה לרדת להגנה כדי לא לקבל גול על הראש. ועכשיו זה מה שהיא עושה, פולקוביץ', לוביסיץ' לוקח כדור, עצירה גדולה, מה הוא עושה? סטרט מציל את מכבי ראשון! איזה כדור של בויאן לוביסיץ', לדעתי הוא היה חייב לחכות, ויש פסק זמן, בויאן לוביסיץ' היה חייב לחכות להתקפה מסודרת, יכול להיות שהזריקה המטורפת הזו חרצה את גורלו של המשחק, היא הכדור הבא של מכבי ראשון לציון, ואנחנו בפסק זמן. הוא קיבל החלטה שגויה ללא ספק, אבל כמי שהיה שוער אני יכול להבין איך זה עבר לו בראש. בזמן לא טוב, החלטה לא טובה, כדור של מכבי לכדור אחרון אולי. אתה בורח, אתה גופייה. שימו לב, תקופות כפה אחד. אריאל אלך אחד על אחד, אתה בוטו לי עד הסוף. בסדר? אם עבירה, אז 9 מטר, בסדר? 9. חייבים לזכור 9-1 לפני שמתחילים את האחד. Guys, anyway, the worst. ואם מכניסים גול, ירידה ואין גול. Guys, the worst. חלק, אני רואה. שעשה אחד עכשיו. פועל. ראשון. יאללה, עד הסוף. שלושים ושבע שניות אחרונות. בסיטואציה הזו הפועל ראשון ניצחה את מכבי תל אביב בדרך להופעה מול מכבי ראשון כאן בסדרת הגמר. אנחנו בשוויון 26. שמענו את מכבי ראשון, את אולג בוטנקו. אריאל רוזנטל ילך באחד על אחד עם בויאן בוטוליה. כן, וצריך לפנות אותו לאחד על אחד, להשאיר לו שטח שהוא יהיה יחסית סטרילי. מכבי ראשון ללא שוער בשער, יש את דור גבע עם הגופייה. זה סיכון נוסף כמובן, כי אתה בעצם בלי שוער, היינו מכבי סופגת שער היום מהדבר הזה. סשה צ'ודונובסקי עם שני שערים מאוד חשובים מאז שעלה במחצית השנייה. 30 שניות לסיום, שוויון 26. האם המשחק הזה בשוויון או שתהיה לנו הכרעה? הנה הכדור של פולקוביץ', לא לוקח זריקה, יפה מאוד לדור גבע, עצירה של לוביסיץ',
זו יכולה להיות עצירה של משחק, ומה אומר השופט? כדור של מכבי. כדור של מכבי ראשון. עידן הוציא אותו מהשש מטר. פסק זמן של הפועל ראשון. איזו דרמה מתפתחת כאן, השעון נעצר על 10 שניות. לא, זה פסק זמן. לא, אני רואה, השעון נעצר על 10 שניות לסיום. ואם זה כדור של הפועל, אז זה לא... לא רלוונטי מה דובר. כולם תואב לי כדור! שכדור ילך לבעל מידן מחורך, הם יתעשו אותנו לחץ לידן! עושים שום את ההצלמה. אה? אני מוריד לדן. יפה, רוצו אתם לפילות. עוד פעם תעשו דיבור עם התקוע, זה מה שאלה פסיקו. וזה של הפילות. תעשו לו, תעשו לו, בקט! רגע. מה עושים? הצלבה, אני אעבוד עם דן. אם הגענו להתקפה, אם נפגעת הטאק, כמו אופי יובל עידן. אם נדעות עם הטאק, מוב ויפוזר ובול. מי שבחר את בויין בוטוליה לשחקן ההוגן של המשחק הזה, זכה בפרס מתנה. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. בחסות נדלן נדלן, הדרך שלך להצלחה. כדור של הפועל ראשון לציון לעוד 10 שניות. היא יכולה לנצח את המשחק הזה לאחר הצירה הגדולה של לוביסיץ'. הנה גררה. מי לוקח את הכדור? גררה! סטרט עוצר את זה, והמשחק הזה נעצר. השעון מסתיים. היא שוויון 26, ומה אומרים השופטים? תהיה זריקה או לא תהיה זריקה? תהיה זריקה לבויין בוטוליה. שזה אחלה בונוס לקבל זריקה כזאת, מזווית כזאת, שאפשר גם להבקיע את הכדורים האלה. אבל היה פאול על שחקן של מכבי ראשון, לכן לא ברור לי. בויאן בוטוליה מול החומה הצהובה שתציב מולו, מכבי ראשון, אנחנו בשוויון 26. אתה יודע מה, איך שאתה לא הופך את זה, הפועל ראשון מהמשחק הזה יוצאת מנצחת. היא מורווחת, בוא נאמר. והיא גם יכולה לנצח את המשחק הזה, כי ההגנה הזאת, הבלוק הזה שמכבי עושה, הוא לא מהגבוהים. שים לב לחור של דור גבע בצד שמאל, משם יכול ללכת בוטוליה. והוא יודע לסובב כדורים. בוטוליה הולך על זריקה, המשחק מסתיים בשוויון 26, דרמה גדולה כאן בפתיחת סדרת הגמריאד לעונה הזו. לחלוטין ובעצם מה...